לא יודעים אפילו איך הוא הולך להיות. ובואו נתחיל. שב. הנושא שלנו הוא חידות. מה זה הבובה הזאת? מריו. לא. ובואו נראה אם היא עובדת או לא. נו. היא עובדת? חברים, היא עובדת? לא? בואו ניקח בובה חדשה. בואו נראה אם זה עובד. עובד? מה זה? עובד. היא עובדת. ובואו נראה, והנושא שלנו הוא לדבר על משהו שהוא לא עובד. רגע, ובואו נראה בתוך כמה שניות נספור ביחד, ובתוך כמה שניות היא נרדמת. יאללה, 3, 4 ו1. אם תרדם עד 100 זה יהיה מטורף. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ונרדמה. 17. ב-18 נרדמה. 18. רואים אותה? מה? אתם רואים אותה?